ככה, בטוח יהיה צבע אדום. אני לא בא. גם אני לא. זה פורים, אתן לא יכולות להישאר בבית. אבל אני רוצה להיות ליד ההורים שלי. אז אולי נזמן את ההורים למסיבה. רעיון מעולה. לא, זה ירוס הכל. לא מזמינים שום הורים, אנחנו תינוקות. עושים את המסיבה כרגיל. כן, מי שלא רוצה, שלא יבוא. נכון. מה העניינים, חבר'ה? מתכוננים למסיבה? אין לי כוח למסיבה הזאת. פורים זה לילדים קטנים. מה אתה אומר? אתה הרי מת על מסיבות פורים. זה קשור לילדה שהשם שלה מתחיל בעין ונגמר ביוד, ובאמצע יש דלת. סתמי. כך, זה יתאים לתחפושת שלך. מאיפה הבאת את זה? קיבלתי את זה מחבר שלי מעזה, ובינתיים ב-67 הייתה מלחמה, ובנו את הגבול, ולא הצלחתי להחזיר לו אותה. עוד פעם סיפורים על חבר שלך מאבא. תנסה אותה, תיקח ותסתכל. מה הטעם לעשות מסיבה בלי כולם? מה אפשר לעשות? הם מפחדו. לא יודע, אולי נדבר עם מישהו בעזה. נבקש שלא יראו טילים בזמן המסיבה. עם מי תדבר? עם החבר של סבא מלפני 100 שנה? וגם, איך אפשר להגיע אליהם? שלום. יש לנו מסיבה בערב פורים בקיבוץ, ואנחנו מבקשים אם אפשר שלא תראו קסאמים בין השעות 7-10 בערב. מה 10? תרשום 12. אוקיי, 12 בלילה. נשמח אם תוכלו להתחשב בנו, ותודה וחג שמח, ילדי קיבוץ נירים. מה חג שמח? הם לא חוגגים את פורים. ואיך הם יקראו על זה בכלל? הם לא יודעים לקרוא עברית. מה הבעיה? נתרגם בגוגל, תרגם. איך עושים את זה? תראה, בואו, לוחצים על תרגם מסמך, ואז גומרים את המכתב, ותרגם. טוב. אתה חושב שזה יעבוד? הלוואי. תקשיבו, שלחנו את ההודעה. המסיבה תתקיים כרגיל. אם נקבל תשובה. בטוח נקבל. אתן יכולות להודיע גם לעדי? בטח שאני אודיע לה. בשמחה. למה שלא תגיד לה בעצמך? יגיד לי מה? ששלחנו את הבלון עם המכתב. אה, מגניב. אני מקווה שיענו לנו. אסור לוותר עכשיו, חייבים שתהיה מסיבה כמו שצריך. מה אתה רוצה שנעשה? שנזייף מכתב תשובה? אתה גאון.
שלום לכם. קיבלתי את פנייתכם, ואני מאשר שלא נראה קסאמים בערב פורים. בכבוד רב, המפקד של עזה. חג שמח. פורים! אבל רגע, איך הוא ידע לכתוב בעברית? אולי גם לא יש גוגל תרגם. וואו, זה מדהים! זאת הולכת להיות המסיבה הכי טובה בהיסטוריה! יאללה, תפסיקו לדבר ותתחילו לעזור, צריך לגמור לקשה. בזכותך יש לנו מסיבה. את נהנית? כן, מאוד. תקשיבי, עדי. יש משהו שרציתי לשאול אותך. כאילו, רציתי לדעת אם את רוצה. האיגר הם הבטיחו. איזה הבטיחו? זה ניר עשה הכל בשביל להציע לעדי חברות. אני מסכימה. מה מסכימה? להיות חברה שלך. טוב, צאו מהדיכאון, בואו נמשיך את המסיבה כאן. היפי, היי! لأنه مقدرت أساعدكم من شان الحفلة أنا عمر 11 سنة بالحقيقة ولا حدا بسمعك أنا بتمنى بالرغم من هيك أن تكون الحفلة ناجحة ونلتقي في المستقبل القريب